מעדיפה את השוקולד על זה שהיא מפחדת מאיתנו. לראות, אף אחד לא אמר לה לבוא לפה. היא פשוט ידעה שהיא רוצה, נכון, היא פרה גדולה מאוד. בדרך כלל אין לה שם. אין לה שם, אתם יכולות להמציא לה איזה שם. הנה, יש אחת אחרת. יש אחת שיותר חשוב לה להיכנס. זהו, שימו לב עכשיו. עכשיו תסתכלו על התהליך עבודה, כי עכשיו זה מתחיל. רגע, יעבור המטוס. בעצם נכנסה עכשיו הפרה. המחשב יודע מי זה הפרה הזאת, והוא רושם לי פה את המספר שלה. 878 זה המספר שיש לה לפרה גם על הגוף. והשלב הבא שהוא הולך לעשות, בדרך כלל אוטומטית, עכשיו אני עצרתי כדי להראות לכם, זה ניקוי, מה שאמרתי לכם מקודם, ניקוי של העתיד שקצת מלוכלך. הזרוע, זאת היא נקראת זרוע, היא לוקחת את הגביע הזה ומנקה אותו. אתם רואים שבלי לראות הוא יודע איפה העתיד, איפה הפקנה, סליחה. אני אסביר לכם איך זה יודע. עוד רגע לסיים, יש 4 רבעים. הדבר הזה, הזרוע הזאת, בעצם מחליפה את היד של הבן אדם שעושה את העבודה. יש לה כל מיני בוכנות שיודעות לעלות ולרדת, ופה בקצה, בתוך הגוש השחור הזה, יש מצלמה כמו שיש לכם בערך בבתיק או בטלפון, ולייזרים בצבע אדום. והלייזרים ביחד עם המצלמה, וביחד עם תוכנת המחשב המתוחכמת, יודעים להביא את הגביעים שחולבים את העטין בדיוק לנקודה כדי שיוכלו לחלוב. מה אם הוא צריך לעשות ללכת לשירותים בזמן ש... מי מי הפרה? הפרה? הפרה יכולה לעשות את היא לא מתביישת. שלה, כן. יש לה פה מקום שהיא יכולה... יש לה חלב יוצא. יוצא לה כבר חלב. היא מאוד רוצה כבר להיחלב, ואתם רואים יוצא חלב מכל הרבעים, ככה נראה חלב, בדיוק ככה. עכשיו השלב הבא, אחרי שהרובוט ניקה את העטין של הפרה, זה בעצם אוטומטית לחבר את הצינורות חלב, ולהתחיל לחלוב את החלב, כי אנחנו לא רוצים שישפך על הרצפה. הוא לוקח אחד. אתם רואים שנדלק אור אדום? שמתם לב? אורות, לא רואים. הוא מיד מתחיל לחלוב? מה שהוא מחבר הוא מיד מתחיל לחלוב? מיד מתחיל לחלוב, כן. בגלל שזה מאוד מתוחכם, אז הוא יודע להגיד לי גם כמה חלב היא הולכת לתת עכשיו. 17 ליטר חלב היא אמורה לתת. 17 ליטר בחליבה הזאת. כל הזמן יורד כי החלב... כי זה שואב. זה שואב כל הזמן, אני אגיד כמה זה מוצב, זה כל הזמן שואב חלב, זה כל הזמן שואב. הצינורות שואבים, אתם יודעת מה זה ואקום? שמעתם פעם למדתם על ואקום? משהו דומה, זה מכונה שמייצרת כמו אוויר, אבל הפוך מאוויר, זה מושך כאילו את האוויר. נכון? בדיוק ככה, היא אוכלת עכשיו אוכל ואוכלת, וכל החלב